שלום, אני קטרין, אני בת 28, כרגע גרה בקולומביה, אני לומדת ספרדית, המקצוע שלי הוא טבחית, והתחביבים שלי הם לקרוא ספרים ולשמוע מוזיקה. ואתה? שלום, אני קטרין, אני בת 28, כרגע גרה בקולומביה, אני לומדת ספרדית, המקצוע שלי הוא טבחית, והתחביבים שלי הם לקרוא ספרים ולשמוע מוזיקה. ואתה? שלום, אני קטרין, אני בת 28, כרגע גרה בקולומביה, אני לומדת ספרדית, המקצוע שלי הוא טבחית, והתחביבים שלי הם לקרוא ספרים ולשמוע מוזיקה. ואתה?